שלום לכולם, היום אני הולך לשחק קרייבלס, מיני גיים מוד, דאבל טראבל. כל הקטע של המיני גיים מוד הזה, שאתם בו זמנית מחזיקים שתי וויפנס. עכשיו אתם תראו, הנה. זה משחק די מעניין שאפשר להציב בו די הרבה אסטרטגיות מעניינות. בווידאו אני אנסה להראות כמה מהרעיונות שלי. מה אפשר לעשות עם הגיים מוד הזה? עלה לי פה רעיון די גאוני. שוטגן, פורטי, יאללה, ניקח את זה. זה היה חזק. אוקיי, זה נראה לי בין החזקים ולמה אף אחד לא משחק עם זה כל כך אולטי. פשוט תסתכלו על זה. אני פה שעושה משהו ואני עובד אותו. ובואו ניקח משהו פחות חרשני. בואו ניקח משהו כזה, תן לו קצת סיכוי. ויש שאני לא יכול לעשות פה כוונת, כי אז כל הכדורים של הריבולבר יצאו. רגע, מה? הוא חייב להרפד. יש לי זאת או שיש לו קייס קטן? כי אני כל כך בטוח, אני חייב לבדוק את זה. אני חייב באמת לבדוק אם יש לו קייס קטן. פאק, הוא לקח סייף. באמת, מה, אתה מגליש מקייס קטן שלך? די, אין סיכוי שלא ראיתם איך שעשיתי לו הדשוט. יאללה, בואו. בדיקה אחרת. תראי איזה. בואו ננסה לשחק נגד ג'אב. PG, ווארפסטון, צ'יינסור, ופלשבנק. נראה לו יהיה די מופתע. עובדות כזה. בואו נראה אותו. באמת לא חשבתי שזה פה לא ישתנה. אז זה רעיון די רע. יאללה. עוד פעם נגד אותו ברו. יואו. די מטורף. יאללה. בואו ברידג'. יש. יאללה, בואו ננסה פליימטרור בקטנה כזה. לעצבן את הברו. אוקיי, יאללה. לך פלשבנק, תלסמי איתי. לא, שכחו, בלבלתי, חשבתי שיש לו קייס קטן. זה קטן על ברק. ניקח את הסטאפ הקודם. על זה הוא חייב לנו. איך אתה פגעת בי? בסרטון הבא רוב הסיכוי אני הולך להסביר לכם איך אתם אמורים לבנות לודאוטים, ואני כבר אדגים כמה מתוך הלודאוטים האלה. אז שווה לכם לצפות אם יש לכם הרבה נשקים אבל אתם לא יודעים מה לעשות איתם. ואני אמליץ על כמה נשקים טובים בלי קשר ללודאוטים. אז שווה לכם לעקוב. יאללה, בואו ניקח DL. איך DL יראה את עצמו. אני מקווה שתפסתי את הטיימינג. תפסתי אבל סביר. יאללה, בואו ננסה לעשות לשניים 360 נורמל סקופ. זה כבר יכול להיות כזה קשה. חוץ מזה שזה בלתי אפשרי. בום. יאללה, ניסיון ראשון תמיד הולך לא טוב. בום.
כנראה זה קצת יותר קשה ממה שחשבתי, ובהרבה. יאללה בוא, ניסיון שני, try to. איי, איזה מובמנט, לא יכולנו ממנו. הופ, הופ. יש חומץ עליי, יאללה בוא, 360, נונסקופ. יותר. יאללה, תוהית. כן, לא קייס קטן. יאללה, בואו נשבר לו את הוונסטרק עם נייף. אני יודע שרוב הסיכוי כבר יעשה את הוונסטרק שלו עוד פעם, אבל בסדר, למי אכפת? עלה לי עכשיו פשוט רעיון אדיר לראש, מה אפשר לעשות עם נייף? מי שלא יודע לסובב טוב את הנייף, כאילו משהו כזה, אומרים, הופ. אתה אמור לסובב. אבל משהו חדש לומדים כל הזמן. יאללה, נו, אין לי כוח. ניקח משהו אגרסיבי כפי שאומרים. באנושות שלנו. ופריז. יואו. עכשיו אתם מבינים עד כמה זה אופי? אני לא מוריד את הרעיון שלי, ופיזית, אני עדיין יכול לעשות לפריז, זה מטורף. יאללה, בואו נראה. אופה, משהו אחר. בואו ניקח אייסברג. יאללה, למה לא? אוקיי, אתם מסתכלים עליי. בואו ניקח גם דבלייד. איזי. נייף. ומה לא. יאללה, בוא נראה איך זה יעבוד. אוקיי, לא ראיתם כלום. תסתכלו איזה סקין טוב. נראה לי שתולה הרבה כי יכלתם לקבל אותו פרי. לא אותו, אבל יכלתם לקבל סקין קייס פרי. שזה דרך. אופה. איזה טוב. איפה? יאללה, בואו ניקח רנדום. איך לא חשבתי על זה מקודם? זה נראה לי יהיה הכי טוב. איך הוא שמח על פלאש. אנחנו דף שוב. צריך למדוד צעירים. אבל אין פה שום דרך ביקום ללכת לו מאחורי הגב. שום פאקינג דרך. זאת מטה גורן, מה נגיד. יואו, זה היה דרך. זה די מוזר. בואו נראה איך זה עובד. שניסית לעשות משהו בלתי אנושי, פרמט בעצמי, בסדר.
יאללה, look in. look skill. יא טרוריסט. רוב מה שיש לי להגיד, אין לי מה להגיד באמת. אוקיי, זה המשחק האחרון, ונגיד שיטרה, אני מניח. בייקון, רמה נמוכה. אוקיי, או שזה אלט או שזה צ'יטר, 1-2. נבדוק, או בסטאפ כזה. אוקיי, זה נראה לי די מוזר. אולי בואו ניתן לו את הניצחון הזה פרי. יאללה, קבל חבוב את הניצחון. יאללה, קבל. הוא טוקסיק. אני נותן לו לנצח והוא טוקסיק. אני לא מבין מה לא טוב עם העולם הזה. אוקיי, אולי יש לי הזיות והוא לא טוקסיק. בואו נבדוק את זה. כן, הוא חד משמעי טוקסיק. אני נותן לאנשים לנצח, או שהוא עובר ולא יכול להבין שאני נותן לנצח, או שאני לא יודע, העולם בסיבוך כבד, אין לי מה להגיד. באמת. אז אוקיי, נראה לי הוא כבר לא הצליח לעשות לי כלום, אז פה אני הולכת כבר להגיד את המחשבות שלי, בכיוון של הגיים הזה. אישית אני חושב שזה אחלה של מיני-גיים, ואם אין לכם איך להעביר את הזמן חוץ מרייבלס, אז כדאי לכם לשחק או שבפרייבטים שהם בחינם, או שהיום, אבל זה כבר ערב. אוקיי, אז בשבוע הבא כשזה יהיה אפשרי, כל יום מחליפים מיני-גיימס. מה? וואו, אני אוהב טלפונים, אין לי מה להגיד. עכשיו זה לא יעבוד ככה. טלפונים רוסים. הופ. אוקיי, פה פייס שלו. או ברו, סורי. אין מה לעשות. נו. עדיין לא כתב שום דבר בצ'אט. אבל הוא די טוקסיק, אז די מוזר. או, פגעתי? איי. זה פשוט כל כך צ'ילי שאתה עושה פרי קילינג. אתה פשוט מרגיש כאילו שאתה על ים. לא עושה כלום. אחד לא הספיק לו. אוקיי. אז סיימתי את הסרטון. אם אהבתם תשימו לייק. ואם אתם רוצים סרטונים הבאים על לואודאוטים ועוד טוטוריאלים, אז כן, גם תרשמו בתגובות. יאללה ביי.